עכשיו אנחנו מזמינים אתכם הצופים להתקשר לנו, להביע את דעתכם. כאן באולפן יושב כבר משה פייגלין מהליכוד, שלום לך. שלום נורית. הזכרתי ממש לפני דקה בפתיח לקראת הקו הפתוח שלנו, שאתה שוב עלית על במת הכנסת דרך ציפי לבני, אז אולי נראה את הקטע שבו היא התייחסה אליך בקשר לחוקים שעלו לדיון השבוע הזה, הנה. עוד חוק ועוד חוק ועוד חוק, ערימה שלמה של חוקים שמעליהם מתנוסס דגל אחד שחור של אי חוקתיות. התוצאה היא ניסיון להפוך את מדינת ישראל לאיזה סוג של דיקטרטורה פייגלינית חשוכה. טוב, אני טעיתי, זה היה מסיבת העיתונאים, לא על בימת הכנסת, אבל בכל מקרה דיקטטורה פייגלינית חשוכה, לשם מובילים כל החוקים שעליהם מדברים. זה מצחיק אותך? זה בהחלט מצחיק. למה? אולי זה לא בסדר שאני צוחק, כי לפי ההמלצות של מישל אני אמור לנפנף אגרופים עכשיו או משהו כזה. אפשר ללמוד ממנה הרבה דרך אגב. כן, כן, זה היה מאוד מעניין. מחכים. זה משעשע, כן, כי תראי, יש בשבוע שעבר פורסם סקר של מאגר מוחות, חברה מכובדת לכל הדעות, שמראה שרק 14% מהציבור הישראלי חש שבית המשפט העליון מייצג אותו. זה דבר נורא. הגורם הראשון במעלה שאמור להגן על האזרח, האזרח אינו חש שהוא מייצג אותו בכלל. וכשבאים חברי כנסת... שאלו גם כמה מהציבור הישראלי יש לו איזושהי נגיעה אישית לבית המשפט העליון, הופיע בפני בית המשפט העליון, כי בית המשפט העליון לא אמור לייצג, הכנסת אמורה לייצג. לא, זה לא נכון. בית המשפט העליון אמור לשקף כל מיני ערכים. אבל הוא לא אמור לייצג את נגיד אזרחי מדינת ישראל אחד לאחד. בוודאי שלא את אזרחי מדינת ישראל אחד לאחד, אבל בית המשפט העליון אמור לשקף באיזושהי צורה את ערכי האומה, אוקיי? באיזשהו מיצוי, איזשהו ממוצע של סך הכל מה שנקרא הערכים של הציבור ששלח את החברים המכובדים לבית המשפט העליון, כי בזה הוא עוסק. מה עושה בית משפט? בוודאי שבית משפט עליון הוא מחליט איזה ערך גובר על השני בכל מיני סיטואציות שכאלה, זה אף פעם לא שחור ולבן. ואין חוקה, מישהו צריך... דווקא באין חוקה. לתת פרשנות? דווקא כשאין חוקה, ואני בעד חוקה, אבל דווקא כשאין חוקה, על אחת כמה וכמה... חוקה שתהיה מה? מי שמבטא, מי שאמור לבטא בסופו של דבר איזה ערך גובר על השני, אמור להיות מישהו שמייצג את העם, והעם לא מרגיש כך. כן, אבל כשאתה אומר חוקה, לא בטוחה שאתה מתכוון לאותה חוקה שנגיד מכוונים אליה שופטי בית המשפט העליון, אתה מדבר על המשפט העברי, נכון? כלומר, זה הבסיס לחוקה מבחינתך. בוודאי שגם, אבל אותה חוקה שאת מדברת עליה, היא חוקה שבאמת מייצגת את אותם 14%. לא, אותה חוקה שמתבססת על מגילת העצמאות. אנחנו בוודאי, מגילת העצמאות היא לא חוקה. לא, היא מתבססת על ערכים. מגילת העצמאות היא איזושהי ערכת... שמגילת העצמאות מגלמת בתוכה ערכים אוניברסליים שצריכים לבוא לידי ביטוי בחוקה אם תהיה כזאת במדינת ישראל. מגילת העצמאות היא מסמך בעייתי וסותרת את עצמה מיני ווה אין ספור פעמים, אם תרצי אני אכנס ואני אראה לך את זה. מהמשפט האחרון עד המשפט... מהמשפט הראשון עד המשפט האחרון אין שם כמעט משפט שהוא נכון אפילו, עובדתית. ניסו שם לייצר איזשהו מיצוי כזה, להכניס את הכל ולא הצליחו. זה לא העניין. בסופו של דבר, אותם חברי כנסת, בעיקר מן הליכוד, שמנסים לבוא ולתקן את השיטה כפי שמקובל בכל העולם המערבי, חוץ מהודו, אוקיי? ולהגיע לשיטה שבה שופטי בית המשפט העליון נבחרים על ידי כלל הציבור ומייצגים אותו, הם אלו שציפי לבני קוראת להם דיקטטורים דרכי, ואני חושב שזה מגוחך. הם לעולם לא יוכלו לייצג את כולם. כמה? 15 שופטים בבית המשפט העליון? לעולם 15 איש לא יוכלו לייצג. נכון, אבל היום הם מייצגים 14%. בואי נתחיל מזה שהם ייצגו 50%. נדמה לי שהנתונים האלה צריך לראות בדיוק את השאלה, איך היא נוסחה, למה היא התכוונה כשהיא נשאלה. אבל עובדה שגם הציבור שלך... ולי נדמה שכולנו מבינים שיש בעיה. אתה מאלה שחושבים שבית המשפט העליון לא מייצג, אבל עובדה שגם אתה ואנשים שבאים מהמחנה הפוליטי שלך, באים על בית המשפט העליון ומבקשים לנוסד, לא? לא נכון, לא נכון. יש לך ערוץ משפטי אלטרנטיבי? אין לי שופט. אז אתה לא בא, גם אם יהיה לך, תהיה לך השגה נגיד על החלטה של המדינה, לא תעתור לבג"ץ? תחפשי אצלכם בארכיון, לפני שנתיים,
כשנבחרתי למקום הכי בטוח ברשימת הליכוד, ברשימה הארצית של הליכוד לכנסת, ונעשה לי איזשהו תרגיל שכולם מימין ומשמאל הבינו שהוא בלתי חוקי. ראש הממשלה עשה אותו. מה שנאמר, הנה את נזכרת. לא, זכרתי קודם. ואז כולם היו בטוחים שאני אפנה לבית המשפט העליון ולהזכיר איך בדיוק מהסיבה הזו לא פניתי. ומאוחר יותר התברר שגם לא היה טעם לפנות, כי למרות שכולל לכולם היה ברור, ברור גם היה, מה הייתה התוצאה, לי ולשכמותי אין בית משפט בישראל. אבל זו החלטה שלך. לא. כי בית משפט לא, קיים, לא, לא, זאת, ואני לא, בטוחה שאם תעמיד את זה, אם תעמיד לא, את זה למבחן, אני משוכנע שבית המשפט ייתן לא, לך סעד אם תהיה צודק. בית המשפט לא ייתן לי סעד. בית המשפט, לא בגלל שקוראים לי משה פייגלין, בגלל שבית המשפט הוא מונוליטי, בית המשפט מייצג דעה אחת, שבאמת מי שבא מקרב אותם 14% מרגיש מאוד נוח איתה, אבל לי... אתה הולך לכלל ההוא של מישל, שאם תגיד אותו דבר הרבה מאוד פעמים, זה יחשב אמת. לא, אני מאמין, את רואה שמה שאמרת אני מאמין בו מספיק כדי לוותר על קייס בטוח חברות בכנסת ולא לפנות לבית המשפט העליון. יכול להיות שזה לא הקייס בטוח, אולי בגלל זה. הקייס היה בטוח. בכל אופן זה המצב כרגע. בואו נצרף אלינו את מנחם מראשון לציון. שלום לך. שלום וברכה. מה אתה חושב? כמה משפטים. קודם כל, החוקים החדשים האלה, הם בכלל לא באו לפגוע. הם באו לחזק את מדינת ישראל. זה כל מה שמצחיק פה. פשוט באו לחזק. ואני אסביר. כשבית המשפט, הבג"ץ, שופט בדברים כלליים, אין בכלל בעיה איתו. כשהוא מגיע לביטחוני, נוצר בעיה של צדק חברתי, כי אנחנו מדינה מורכבת אוהבים. אני, שמדברים על צדק חברתי, כאזרח לא מרגיש שמגיבים עליי. מה, איפה בית המשפט? רגע. אז אני אגיד לך. דוגמה. כן. איפה בית המשפט, אתה חושב, עיוות את הדין? אוקיי. אז אחד היה עם חוק האזרחות. הם היו 5-6, זה הבהיל אותי. עוד אחד היה עובר לצד ההוא. אפשר פה להזרים כמה שיותר ערבים, 200,000-300,000. זה ממש מפחיד אותי. עכשיו, אם הוא בית, אפשרו לו לתבוע את מדינת ישראל עם המפלגה בלד, שוועדת הבחירות היא כאילו פסלה אותה, הבג"ץ לא, את כהנא בקלות עשו את זה. אני לא חושב בקלות, אבל אוקיי. לא בקלות, עם ג'נין בכלל. זאת אומרת, מה שביטחוני, אין לי ביטחון איתם. מה שכללי, שאת שואלת את פייגלין אם הוא היה הולך, כן, בדברים כלליים הוא ילך. אבל בדברים ביטחוניים... לא, הוא אומר שבכלל הוא לא הולך. אבל אני אומר, לא תהיה לו ברירה, בכללי הוא ילך, כן, בסדר. אין להם בעיה, אבל במדיני ביטחוני אני לא מרגיש את זה. למה אתה חושב שבמדיני ביטחוני שופטי בית המשפט העליון... מפני שיש להם אג'נדה אחד והם מודים בזה שיש להם אג'נדה אחד. וזה שרוצים להכניס את השופט גרוני זה פשוט רק לאזן, לא יותר מזה. מה זה מפחיד? מה זה מפחיד שרוצים לאזן את בית המשפט בבעיה ביטחונית? אגב, לשופטי בית המשפט העליון אין התנגדות שהשופט גרוניס יתמנה להיות נשיא בית המשפט העליון. אז מה הבעיה? הבעיה הייתה עם שינוי כללי המשחק תוך כדי משחק, זו הבעיה. בסדר, אז לפעמים מחליקה מגד בצבא, אם את חושבת שהמגד ההוא לא בסדר, אז בוא. מאזנים את זה בצורה כזאת, אין דרך אחרת, אחרת זה איך אומרים, אחד סוחב אחד, יש להם איזה מין שיטה, סניוריטי. לא, סניוריטי זה לא שיטה של... לא יכול להיות שאני בבעיה מדינית ביטחונית ארגיש רע, אני זה לא אני בודד, שתדעי לך, אנחנו הרוב. הנה, אז אני רואה שאתה מבטא פה גם את מה שמשה פייגלין חושב. לא, הוא חושב כמוני. הוא חושב כמוך? אוקיי, לא בדקתי מי היה קודם. אבל תשמע, בית המשפט העליון, והיה פה השופט אליהו מצא קודם לכן, הוא אמר, אנחנו מתערבים מעט מאוד בהחלטות של המדינה, רק במקומות שיש אי סבירות, רק באותם מקומות שבהם יש פגיעה בכבוד האדם, רק במקומות שיש בעיה של פגיעה בזכויות אדם, רק במקומות האלה, וגם המיעוט צריך שיהיה מישהו שיגן עליו. אוקיי, תשמעי, קודם כל, זה מצחיק אותי שאומרים מיעוט. יש מיעוט שהוא מיעוט עוין, אז מה יש להגיד על מיעוט עוין? אי אפשר לדבר בהכללות, גם על מיעוט אי אפשר לדבר בהכללות. לא, אני לא מכליל, אני אומר, אתם לא תופסים את העניין של המיעוט. יש גם מיעוט עוין, תתפסו את זה. אגב, אם יש מיעוט שהוא עוין, אם הוא עבר עבירה על החוק, אז יש דרך להעמיד אותו לדין. לא, אתם אומרים צריך להגן עליו. אי אפשר להגיד, אני מגן על מיעוט, יש מיעוט עוין, ויש מיעוט עוין. אתה מגן על מיעוט, גם אם הוא לא מסכים עם הדעות שלך, גם אם הוא מתריס כנגדך. אני מגן על מי שצודק, לא על מיעוט, אין דבר כזה על מיעוט. מה, יש רק צודקים ולא צודקים? אולי משה פייגלין יתערב בשיחה הזאת. רגע, אני רוצה לחשוב. לגבי השופט מצא, את שומעת אותי? כן, שומעת לגמרי. לשווה השופט מצא, שהוא אומר, אנחנו רק מתערבים במעט הזה, זה קובע, יש פה טקטיקה נגד אויבים, ההיאחזויות. אני רואה בהחזויות שאני בכלל לא דתי, אני כי אף בחיים לא הלכתי לשם, אני רואה אותם הגנה, קו הגנה עליי, כל עוד שאין שלום.
אז שלא יזיזו את אף אחד, אין שלום. אלה, כן, הם יושבים על אדמות פרטיות. לא, אנחנו במלחמה עם אויבים, מה זה יושבים? אנחנו במלחמה, מוקפים אויבים בכלל. אתם לא קולטים את זה בכלל. השופטים הם חושבים שהם מהאום, הם לא מהאום, הם מהיהודים. צריכים להבין את זה. כן, אבל עדיין הם צריכים לעשות צדק, כן, משה פייגלין. עם רוב הדברים שנאמרו כאן אני בהחלט מסכים. תראי, זה כמובן שצריך להגן על זכויות המיעוט ועל כבודו ועל זכויות האדם שלו, בכך אין ספק. מי יעשה את זה? אלא שכאן בישראל התהפכו היוצרות. כאן נוצר צורך להגן על זכויות הרוב, משום שהמיעוט השתלט על בגץ, השתלט על מערכת המשפט, באמצעות כל מיני קומבינות שאם תרצה נפרט לך אותן. וכשמגיע סוף סוף חברי כנסת מהמפלגה השלטת, בסופו של דבר הימין הוא הרוב ולכן הוא בשלטון. ומנסים לעשות פה סדר על פי מה שמקובל בכל העולם החופשי. אף אחד לא אומר שלא יהיה בגץ, שלא יהיה בית משפט עליון, שיתאמרו במיעוט. בינתיים, אני רוצה לקבור מיעוט השופטים, ומה תהיה התוצאה? זה ממש לא מה שאני אומר. זה ממש לא מה שאני אומר. בבקשה לא לשים לי מילים בפה אם אפשר, אוקיי? מה שאני אומר הוא ששנינו נקבע, דרך הנציגים הפוליטיים שלנו, והדבר הזה יבוא לידי ביטוי בבית המשפט העליון, משום שהם יצטרכו לעבור שימוע דרך נציגינו. כך מקובל בארצות הברית, כך מקובל עוד הרבה יותר מזה, מקובל באירופה. בארצות הברית זה לא כמו כאן, כי בארצות הברית כל השיטה היא חברה, אבל זה לא לשבות. אני רוצה לומר לך משהו. את התפוחים לפלפלים, זה לא בדיוק עובד. אני אתן לך דוגמה קטנטנה על זכויות המיעוט. לפני מספר שנים... רק תגיד לי מי זה המיעוט, כי אני לא יודע רואה סבורה שאני יודעת מי זה מיעוט ומי זה רוב. מיעוט קטן, קטנטן בחברה הישראלית, שמונה בסך הכל 10,000 איש, שהחליטו לגרש אותו מביתו ולהחריב את ביתו. הכנסת חוקקה חוק פינוי פיצוי, כן, על גוש קטיף, החליטו לגרש את כולם מביתם ולעבור על כל זכות אדם שכתובה בספר, מזכות הקניין והכבוד ומה שתחפשי שם. כמובן שבית המשפט העליון תמך בזה בנפש חפצה. ולעומת זאת, הזכרת עכשיו את הבתים והמאחזים, מה חוקי, מה לא חוקי, נו. תראי לי את אותה להיטות של הריסת בתי יהודים. אבל רגע, מה הדיון עכשיו? צריך אבל לדייק בעניין הזה. הדיון עכשיו הוא על אדמות פרטיות. הדיון בבג"ץ הוא לא על הלגיטימציה של כל ההתנחלויות ביהודה ושומרון והפרה של הדין הבינלאומי. בכלל לא נמצאים במישור הזה. פה מדובר ממש לגופו של דונם. תסלחי לי. אדמה ששייכת היא אדמה פרטית. ממש לא. על זה מדובר, לא, על לא זה מיני, בית המשפט מדבר. לא מיני ולא מקצתי, לא פרטית, לא הסתובב שם אפילו ערבי אחד מעולם באדמה הזאת. בית המשפט החליט פתאום לקבל איזושהי פרשנות. למה שבית המשפט החליט כזה דבר מטעם עצמו? משום שבית, זה בדיוק מה שאני אומר, ואת רואה שמן העבר השני, בנייה בלתי חוקית בנגב, בגליל, ביהודה ושומרון שלא לדבר, לא מקבלת... רגע, הפרת חוק שם, אחד נותנת שם, לגיטימציה להפרת חוק אחרת? סליחה, אז הנה את רואה, בדיוק על כך אנחנו מדברים, שמיעוט פוליטי בעל חוות דעת או גישה מאוד מאוד פוליטית, בואי נשים את הדברים על השולחן. כן. בית המשפט העליון הוא בית משפט מונוליטי, פוליטי, בואי נגיד שהוא, איך אמר אהרון ברק פעם, הוא אמר, מה שקובע אצלי זה מבחן האדם הנאור. אצל אהרון ברק ובית המשפט העליון ששובט מאז בצלמו כדמותו, אצל אהרון ברק האדם הנאור הוא ככה, אשכנזי, חילוני, שמאלני. לא, נדמה לי שזו לא הייתה הגדרה של השופט ברק. לא, אבל כנראה הוא אדם נאור. אז אני מסתכל מבחן האדם הנאור, מסתכל על כל שופטי בגץ, מה אני רואה? אשכנזי, חילוני, שמאלני. טוב, זה גם לא לגמרי מדויק, השופט אדמונד לוי והשופט מצא ויש את השופט ג'ובראן, זה לא לגמרי, ויש נשים בתוך זה. בואי נוריד שניים משני הצדדים, וזו התמונה שמתקבלת. זאת הרזולוציה האמיתית של הסיפור. טוב, נצטרף ליצחק מתל אביב, שלום לך. שלום. כן. תראי, אני רואה בכל מה שקורה התקפה חזיתית נגד בית המשפט העליון. התחיל בזה שר המשפטים לשעבר פרידמן. ואני אקדמאי, עד היום הזה אני לא יודע מה פרידמן רוצה מבית המשפט העליון. עכשיו, פייגלין דיבר על 14%. כן. ומי הם 84%? אני רוצה להבין. לא מזמן התפרסם סקר. החינוך בישראל, במדינת ישראל, מחציתו בקושי מגיע מתחת ל-OECD. המחצית השנייה והעולם השלישי. אז אלה מרגישים לא נוח עם בית המשפט העליון?
תסביר לי את הקשר בין הדברים, תסביר לי יצחק את הקשר. כמו הערכים הדמוקרטיים, אנחנו במדינה דמוקרטית, זה הדבר היחידי שיש כאן, דבר אחר אין. ומה שאתה אומר לפייגלין בעצם, שהוא מנסה, הוא מנסה, לא נשאר כלום. הוא מנסה לחרסם בדמוקרטיה, זה מה שאתה אומר לו? אז תסביר לו למה הוא טועה, או ש... שמעתי את השופט מצא. יצחק, יש לי הצעה פשוטה. על השיטה, מה קרה? מי הלך לבית המשפט העליון ולא קיבל סעד? אני רוצה להבין. אז הנה פייגלין ישיב לך לעניין הזה. משה פייגלין ישיב לך. איזה שמאל, השופט ברק, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, הוא איש מקובל בכל העולם, יוצר חוקים דמוקרטיים, היה היועץ המשפטי של מנחם בגין. אז מה אתם רוצים? הנה, ישוב לך משה פייגלין. יצחק, אמרת נכון, האיש מקובל בכל העולם, גם כן שאלה, יוצר חוקים, וזאת בדיוק הבעיה, וטוען שהכל שפיט. אז בשביל מה אנחנו בכלל צריכים את הכנסת שבתוכה אנחנו יושבים כרגע? בוא ניתן לבית המשפט העליון לחוקק את החוקים ולנהל את המדינה. הרי בסופו של דבר הריבון הוא לא בית המשפט העליון, לא הרשות השופטת, והריבון הוא הרשות הנבחרת, הריבון הוא הכנסת, הריבון הוא העם דרך נציגיו. בית המשפט העליון אמור לבטא את הערכים של העם דרך המשפט, והוא לא עושה את זה. הוא לא עושה את זה, הוא מבטא את הערכים של אהרון ברק, זה נכון, מכובד או לא מכובד ככל שיהיה, זה לא העניין. הבעיה היא שמה שאתה... תן לי יצחק את לסיים בבקשה. הרשות המחוקקת תדאג לעשות מה שהיא צריכה לעשות. נכון, אבל כאשר הרשות השופטת... מה עושה דמוקרטיה? תן לי לענות לך. כאשר הרשות השופטת מרשה לעצמה לבטל חוקים של הכנסת, והיא עשתה את זה כל כך הרבה, אבל החרב הזו זה מצג שווא. זה לא מצג שווא, זה לא מצג שווא. כן, רגע, יצחק, לא שומעים אותך, יצחק. מה אתה אומר? אני רוצה דוגמה אחת של התערבות לא נכונה של בית המשפט העליון. כאשר הימין ניסה לאזן במשהו את התקשורת, ימין שמאל, עזוב. רגע, אבל תן לו להשיב לך. אני מנסה לענות לך. לא שמאל, אני אזרח במדינת ישראל, למדתי פה באוניברסיטה, אני מלווה את קיום המדינה הזאת מיום הקמתה. טוב, אתה רוצה דוגמה, יצחק, אני אתן לך. חי במדינה דמוקרטית. יצחק, בוא ואתן לך דוגמה. יש לי את היחידה הזאת שיש. יצחק, תודה רבה לך. עכשיו משה פייגלין יקשיב, אתה יכול לשמוע את הדברים, אבל תודה לך. סתם דוגמה בולטת וציורית לעין. כולנו זוכרים את אייבי נתן, את אוניית השלום שלו, כמה זמן היא שידרה ולא הייתה שום בעיה, כשהימין ניסה לייצר איזושהי אונייה כזו משל עצמו, בית המשפט העליון ביטל חוק של הכנסת, כלומר הכנסת ניסתה להכשיר את ערוץ 7 ובית המשפט העליון ביטל חוק ורק כדי לסתום את פיות הימין. בואו לא נתאמן. יש כאן בית משפט עליון פוליטי, יש כאן בית משפט עליון, מערכת משפט, לא רק בית המשפט העליון, כל מערכת המשפט שבנויה תחתיו, שהיא לחלוטין פוליטית, בגוון שמאלני קיצוני מאוד, והדבר הזה מוביל לכך שבסופו של דבר המדינה כולה הולכת לכיוונים מסוכנים ביותר, משום שחוק פינוי, אותו גירוש מגוש קטיף, ראינו לה נוביל בסופו של דבר. אבל תסביר לי איך זה יותר ממחצית שנותיה של מדינת ישראל, הליכוד הוא בשלטון, שלטון הימין הוא זה שנגיד חולש על כל מה שקורה, גם בכנסת, גם בממשלה, גם בבית המשפט העליון במידת מה דרך הוועדה לבחירת שופטים. איך זה יכול להיות? איך אתה מסביר את האנומליה הזאת שיש פה שלטון ימני שיש לו את הזכות ואת הסמכות לבחור שופטים, ובכל זאת בית המשפט הוא שמאלני כל כך? אז הנה, זה בדיוק מה שקורה, שהנה הימין בשלטון, הוא מחליט סוף סוף לא רק להיות בשלטון, אלא גם לשלוט, כמו שאת אומרת, ותראי מה קורה. לא, כי הוא רוצה לערער את האיזון שבהפרדת הרשויות, זה מה שהימין רוצה לעשות. אבל אני לא יודע אם הקשבת לכל מה שאמרתי עד עכשיו. אני הקשבתי מילה במילה. כל מה שהסברתי וכל הדוגמאות שנתתי עד עכשיו הראו שהאיזון הזה לא קיים. הימין מנסה ליצור את האיזון, ליצור את ההשתקפות של החברה הישראלית בבית המשפט העליון ובשאר מוסדות המדינה, מה שלא קיים היום. עכשיו, מה שאמרת עכשיו... הימין רוצה שגם באותם נושאים ששנויים במחלוקת, שבית המשפט ישפוט כשם ששופטים נגיד נציגי הימין בכנסת, כשם שהם רוצים. תראי, כנראה שיש אנשים שמאוד היה נוח להם במצב הקיים,
שלא משנה מה אומר הרוב בבחירות לכנסת, הכיוון שאליו תלך המדינה תמיד יהיה אותו כיוון, כלומר שמאלה, משום שמלמעלה בית המשפט העליון ידאג שכך יהיה, וגם חלקים גדולים מהתקשורת. לדבר הזה מנסים חברי כנסת מאוד מאוד רציניים, מאוד מאוד מקצועיים, עורכי דין וכדומה, מן הליכוד, לשים סוף. ואז מה אנחנו רואים? פתאום קמפיין של כל התקשורת הישראלית, לוקחים לנו את הדמוקרטיה. אפשר לחשוב, כשהייתה רמיסה ברגל גאווה של כל הזכויות האלמנטריות ביותר של הימין, כולל היום, הורסים בתים באישון לילה, בלי להזהיר, בלי שום דבר, שקט מוחלט. פתאום נוגעים לכם, סליחה, לא לך באופן אישי, אני אומר נוגעים לחלקי, את יודעת מה, בואו נאמר ככה, אילו הבחירות לכנסת היו מתנהלות בבית המשפט העליון ולא בקרב הציבור, או לחילופים בקרב בכירי התקשורת הישראלית, אז באמת הליכוד לא היה היום בשלטון. אני בוודאי לא יודעת. שנינו יודעים. אני בוודאי לא יודעת, וזו סוג דמגוגיה. אני מאמין שהציבור, זו לא דמגוגיה. כל אחד מהצופים בנו כרגע יודע בליבו שמה שאמרתי זה נכון. בית המשפט העליון וגם רוב רובה של התקשורת הישראלית לא מייצג את הלכי הרוח של רוב הציבור. וזו הבעיה. טוב, אנחנו נסיים במחלוקת הזאת. רק נאמר שהיה צריך להיות פה גם נציג מטעם השמאל שלא הגיע לדיון הזה. רצינו לאזן עד כמה שאפשר. לפחות זה לא אני האשם. זה נכון. בזה אתה ממש לא אשם. משה פייגלין, תודה רבה שבאת אלינו. ואז אנחנו חותמים את הקו הפתוח, את האולפן הפתוח לשבוע הזה. אנחנו נהיה כאן ביום ראשון, ב-2 כרגיל, שלכם יום טוב וסוף שבוע טוב, להתראות.